מיינקראפט. שנייה. אוקיי, אני אשיג לכם רכבת. ערים שבניתי עם עזרה מנטע. אז בואו נתחיל. שנייה. אני שם. בואו נתחיל! יאללה. עולים למעלה. ייי. הנה קצת לופים. יש אימי פיפופיק. נופלים. נכנסים לאדמה. או מים. זה לא יעשה הכי טוב. גשר יפה. וואי. אני הייתי צריך לעשות. הגענו לחלק שבערך נטע עשה. פה זה מתחיל. ראיתם מה? הנה, התחלנו. פאפה לי. נפילה. מוכנים? וואו. סיימנו. תראה, אנחנו בונים קצת. תראה להם. שנייה, אני אראה לכם קצת איך אני נבנה. ממשיכים. חייב להיות. אני קצת... אני שם פלא. תראה איך שמים פסים. ככה שמים פסים. אם הייתי יכול לראות את המקשים, איך זזים, אז אולי לא הייתם מבינים. זה כמו, מי שמכיר בתא האש ובין המים, בין האש ובת המים, אז זזים על המקשים של בת המים. זהו למפעם, אני רק שם את הפסים, ותנו לייק וסאבסקרייב.